בזמן שהלב והראש נמצאים ברצועת עזה עם החיילים והחטופים שלנו, אנחנו מדחיקים מעשים מחרידים שמתרחשים בגדה בימים אלה. בשבועות האחרונים נרצחו כבר 10 בני אדם פלסטינים בידי מתנחלים, וכל הזמן מתרחשים אירועי ונדליזם יומיומיים. מצטרפים אליי דוקטור גדי גבריהו, יושב ראש ארגון תג מאיר, שלום. שלום, שלום. וסער ורדי, פעילת סולידריות בגדה איתנו בזום. סער, נתחיל איתך. שלום. את נמצאת בשטח. ספרי לנו בבקשה כל מה שקורה מתחת לרדאר, מחוץ לתשומת הלב של הישראלים בימים אלה. תארי לי, לספר את כל מה שקורה, כמובן שאין לנו מספיק זמן, אבל אנחנו מדברים על זה שבשלושה שבועות האחרונים, לפחות 13 קהילות פלסטיניות כבר נאלצו לעזוב את הבתים שלהם, בגלל התקפות מתנחלים. וכשאני אומרת התקפות, אז באמת אנחנו שומעים קצת יותר כשמדובר על הרוגים, אבל אנחנו לא שומעים על זה שבלי להגזים יש בין 5-8 מקרים הולכים, כל יום, שהם יכולים להיות הכל ממקרה של, למשל, לפני יומיים נכנסו מתנחלים לכפר ספאי בדרום הר חברון ושרפו בית. יום לפני זה באותו כפר השחיתו מערכות של פאנלים סולאריים, מערכות מים. כל הזמן, יש לנו המון מקרים כאלה, פלסטיני יוצא מהבית שלו לראות ותופסים אותו מתנחלים, קושרים, מרביצים, משחררים אחרי כמה שעות במקרה הטוב ובמקרה הלא, זה גם עובר אחר כך לצבא וגם הם ממשיכים את ההתעללות הזאת. פלסטינים כל הזמן אומרים שמתקשרים למשטרה, המשטרה פשוט לא מגיעה. היה לנו סיפור עכשיו גם לפני כמה ימים של שוב, כיום צריך להגיד שהפרדה בין חיילים למתנחלים היא קצת מורכבת הרבה פעמים בגדה, כי הרבה מאוד מהמתנחלים של החוות, המתנחלים באמת הכי אלימים שאנחנו מכירים, גויסו בעצם למילואים. בשטח עצמו. והם ממשיכים שם לעשות את אותם דברים, וראינו חיילים משפילים אנשים, מכריחים פלסטינים לתלות דגלי ישראל על הבתים שלהם, או שהם יעיפו אותם מהבתים שלהם, כל מיני איומים מאוד קשים שמגיעים גם ממתנחלים, ולצערי גם מחיילים שנמצאים שם. ואת נמצאת שם איתם, את ישנה שם בחלק מהלילות? איך זה נראה מקרוב, ואיך הם מתייחסים אלייך? יש פעילי סולידריות שנמצאים שהם באמת כל הזמן הזה בניסיון קצת לעזור לקהילות, וזה באמת טיפה מרגיע, כשאנחנו מתקשרים למשטרה, המשטרה מגיבה אחרת, אז מנסים כמה שאפשר. אני כן אגיד שבשטח, בסופו של דבר, היחס אלינו הוא מאוד דומה. יש סרטונים שיוצאים עכשיו גם עם מתנחלים, שוב, גם מתנחלים במדים, שמנסים לטרגט את הפעילים, ולהגיד, הנה, הם עכשיו עוזרים לאויב בזמן מלחמה, וכל מיני דברים מסיתים כאלה, כשהמציאות היא שהם פשוט באים להבהיר, גם להבהיר את השטח וגם באמת לנצל, זה ניצול ציני, אנחנו כולנו נמצאים עכשיו כבר 3 שבועות באבל עצום, בניסיון להבין איך אנחנו, מה אפשר לבנות כאן, מה אפשר לעשות, ובינתיים יש אנשים שמה שהם עושים, זה מנסים להבין איך להעיף פלסטינים מהבתים שלהם בזמן הזה. אנחנו נחזור אלייך, גדי, תן לנו קצת מבט רחב יותר ואולי תספר כמה מילים על תג מאיר. תג מאיר, קואליציה של 49 ארגונים, מכל קצוות הקשת של החברה הישראלית, פה הוקמנו בדצמבר 2011, פועלים נגד פשעי שנאה, גזענות, טרור, מכל כיוון. תגי מחיר בביטוי המכובס, שהוא גם כן מעשה טרור. בהמשך לדברים שאמרה שר, ההתנכלות היא לא רק לפלסטינים באזורי C או בכלל, אלא גם לערבים ישראלים. אנחנו שומעים על מערכת הבריאות. חשוב לזכור ש50% ממערכת הבריאות תוחזקת על ידי ערבים. מעבר לרופאים והאחיות והרוקחים, זה גם אנשי מנהלה ותחזוקה. וכל הפצועים, גם היום, גם עכשיו, שמגיעים לבתי החולים, מטופלים על ידי ערבים ישראלים. ולא יכול להיות שבימים האלה נפגין גזענות ונתאמר באזרחי מדינת ישראל. מעבר לכך, השביעי לאוקטובר לא דילג גם על הערבים. יש שם בקרב הנרצחים והחטופים וסופגי הטילים והרוגים מהטילים, הרבה מאוד בדואים, אזרחי מדינת ישראל, שלא נדבר על אנשים אחרים שהם לא יהודים, תאילנדים ופיליפינים או פיליפיניות. רעידת האדמה של השביעי באוקטובר היא גם רעידת אדמה אצל 20% מתושבי מדינת ישראל, וגם אצל הפלסטינים, לא לשכוח את זה. ולכן איך אתם פועלים בנושא? אנחנו
עוד לפני שהגענו ליום הנורא הזה, אנחנו ידועים בביקורי הסולידריות שלנו. אנחנו כמובן לא עומדים בקצב, אבל מנסים להגיע לקורבנות. אם זה נהגי אוטובוס, שרק אתמול, שלשום, הם חזרו לעבודה ועוד לא הספיקו להגיע, ומיד גזענות ויריקות והשפלות, ונהג אוטובוס אחד נכנס לתוך עמוד, והם מפחדים על החיים שלהם. והתופעות הן מכאן ועד להודעה חדשה, מעבר לרציחות של פלסטינים. פעם היו פותחים תיקים, מעמידים לדין, והיום לפחות הרציחות באותם אלה שהיו בשישה בקוסרה, בימים הראשונים, לא שמענו שום פתיחת תיק או העמדה לדין. ויש פלסטינים מפחדים לצאת מהבית. אתה יוצא מהבית, אתה חוטף מכות במקרה הטוב, עובר לינץ', או פשוט לא חוזר חי. והצבא, כדי, אין לו מספיק כוחות, אז הוא מכניס את הכפרים האלה לעוצר. חופר תלוליות או תעלות נונטט לפני הכפרים האלה, והם כולם בעוצר. אז כולנו, ליבנו, עם כל מה שקורה, בדיוק רעידת האדמה, אבל צריך לזכור שמה ששנו עלינו, לא, בואו לא נעשה את זה, לא לפלסטינים ולא לערבים ישראלים. בהחלט, ואני מניח ששניכם מקבלים גם גילויי גזענות ואיבה מציבור יהודי ישראלי. אני אישית לא. אוקיי. אני אישית לא, אני פחות, יש לנו חברים פלסטינים שמדווחים לנו מה שקורה, אנחנו פחות מתחככים עם המתנחלים, אבל ברור שאנשים כמו סער, שכן מגיעים ומתחככים ומגינים בגופם, אז הם חוקפים הרבה יותר. סער, אילו תגובות את מקבלת? אז באמת גם יש את מה שקורה בשטח, שזה פשוט אלימות מאוד גדולה באופן כללי כלפי כולם, אבל גם כמו שאתה אומר, זה לא רק בשטח. וסך הכל אנחנו נמצאים, כולם עכשיו נמצאים במצב רגשי מאוד קשה, ואנחנו רואים המון המון גזענות שיוצאת על פלסטינים ועל ערבים בתוך ישראל, ברשתות החברתיות וכאלה, וזה לא מדלג על פעילי זכויות אדם, על פעילי סולידריות, על כל מי שמעיז, זה אפילו מעבר לזה, כרגע זה באמת כל מי שמעיז כרגע להגיד שקורה משהו בגדה, שאכפת לו מאנשים שמתים בעזה, באמת דברים שהייתי אומרת די מינימליים ואנושיים, מואשם עכשיו ממש בתמיכה בטרור. אנחנו מכירים פעילים שהגיעו אליהם, לא רק ימנים שרולים וצועקים ושולחים כללות, אלא הגיע למשטרה הביתה, כי פעילי ימין אומרים, הבן אדם הזה תומך בפלסטינים, או אכפת לו מפלסטינים, ומשטרה באה הביתה כדי לבדוק את זה, לבדוק את החשד, כאילו זה ממש, אנחנו נמצאים במצב מאוד לא אנושי. מסוכן, כאן. לא אנושי, לא יהודי, ובזמן שאנחנו מדברים, ממנים בכנסת את צבי סוכות, להיות יושב ראש ועדת משנה של חוץ וביטחון, שעוסקת בענייני הגדה, מכל האנשים בעולם, איך לדעתך זה ישפיע על השטח? זה המשיך של אותו דבר, בסופו של דבר מה שקרה כאן גם מאז שהתחילה המלחמה הזאת, זה שגלנט מתעסק בענייני ביטחון ומתעסק בכל מה שקורה בדרום, וסמוטריץ', השר בתוך שר הפנים, בעצם קיבל להתעסק בגדה, ובפועל אנחנו כבר רואים את זה, והתוספת עכשיו של צבי סוכות לתוך הדבר הזה, יש לנו כאן שני אנשים שבאופן אידיאולוגי מובהק, אומרים שהמטרה שלהם היא שלא יהיו פלסטינים באזורים האלה, ושיש להם רקורד של תמיכה באמת בנערי חוות ולהיות כאלה בעצמם, ובהמון אלימות כלפי פלסטינים, והם פשוט מקבלים מהמדינה כרגע את המושכות לדבר הזה. ואז זה לא פלא שבשטח ככה זה נראה. אני יכולה להגיד לך שאנחנו ממש, אתה יודע, מדי פעם מגיעים לקצונה גבוהה בצהל, שאומרת, הם לא יודעים מה קורה בשטח, כמעט אין להם שליטה על מה שקורה בשטח. וכרגע נציגי הממשלה ממשיכים את זה ודוחפים לכיוון הזה. זה מאוד מאוד מפחיד מה שקורה בימים האלה. גדי? צריך להבין שקודם כל המינוי של צבי סוכות, אם יש לנו שר לביטחון לאומי, שזה בן גביר, טרוריסט מורשע לשעבר, וסמוטריץ' שאומר שאפשר למחוק את חווארה, אז מה, מפתיע אותנו כבר צבי סוכות. אבל לכל אלו שהמוסריות ודברים כאלה לא עובר להם על הראש, ולא מזיז להם אחרי שרצחו לנו 1,400 וחטפו 300
צריך לזכור שמדינת ישראל לא בדיוק רוצה חזית שלישית. והחלום הזה של אולי אנשים כמו סמוטריץ' ובן גביר וצבי סוכות לפתוח פה חזית שלישית ואולי להיפטר סוף סוף מכל מיני מקור ביטחוני, אומר, האירועים האלה משפיעים על הלגיטימציה של ישראל ברמה האסטרטגית וגורמים לנו נזק רב. ומקור ביטחוני בכיר. אז אם המוסר זה לא משהו שמזיז היום לאותם אנשים, חזית שלישית שתגבה מחיר דמים רב, אולי זה קצת ישנה את דעתם. כן, זה לא האינטרס של ישראל עכשיו. גדי, מי שרוצה לעזור לכם להפיץ אור, איך מצטרפים? קודם כל, להיכנס לדפי הפייסבוק שלנו ולראות מה אנחנו עושים. תג מאיר. תג מאיר, להצטרף לפעילות שלנו. אנחנו זקוקים למתנדבים? חושבים שצריכים עכשיו, דווקא עכשיו, לכנס הרבה מאוד מפגשים של יהודים וערבים. אותם ערבים שברובם המוחלט מזדעזעים, לא פחות מאיתנו. כן. לא פחות מאיתנו, מה שקרה בשביל אוקטובר, לשבת איתם ביחד. ולדבר על שלום. כן, ולהראות להם גם שלא כולנו בן גביר, שלא כולנו מקשה אחת. סהר, איך מצטרפים לפעילות שלך? צריכים, זקוקים לעוד פעילי סולידריות בשטחים? תמיד, כל הזמן צריך עוד אנשים, יש המון קבוצות שעושות את זה, באמת ברשתות החברתיות אפשר למצוא את מסתכלים לכיבוש בעיניים, את האיוש, את פעילי צפון בקעת הירדן, מחוץ לעדר, כל מיני קבוצות שאפשר למצוא אותם, ליצור קשר, ובאמת גם להפיץ את מה שקורה, כי המון מזה זה גם שאנשים פשוט לא רואים עכשיו מה שקורה בגדה, ואפשר לעשות המון בחשיפה. זהו, חוץ מעיתון הארץ, אני בקושי רואה התייחסויות לזה, למרות שזה אירועים מז'וריים ומחרידים. אני משער שיש לך הרבה ביקורת על התקשורת. יש, בהחלט התקשורת לא מסקרת את זה, התקשורת בארץ. צריך לקחת בחשבון שהתקשורת הבינלאומית כן מאוד מקשיבה לדברים האלה, וגם הרובד הדיפלומטי מאוד מקשיב לדברים האלה, והם מבינים מה קורה כאן, והם מבינים שמה שקורה כאן הוא עצום פוליטית, והוא בלתי הפיך, ובארץ פשוט אף אחד לא שומע על זה, וזה באמת נורא חשוב שדברים על זה. עם פלטפורמות לדבר על זה. וזה גם פוגע באפשרויות של ישראל לפעול בעזה. דוקטור גדי גבריהו, סהר ורדי, תודה רבה לשניכם. תודה לזמן שלכם. לפני סיום, אני רוצה להזכיר לכם להוריד את האפליקציה שלנו, דמוקרטיבי. תודה מיוחדת לשותפים ולשותפות שלנו. הערוץ הזה קיים רק בזכותכם. שיהיו לכולנו ימים טובים יותר ושקטים יותר.